יום הולדתו 100 של אברהם מגיע, ויחד איתו מגיע סוף סוף יצחק. הילד שמסע לידתו התחיל בהבטחה של אלוהים בחרן, ובניסיונות רבים וקשים. והנה, הילד שכולם ציפו לו 25 שנה. לא קל להיות בנם של אברהם ושרה. לא קל להיות המוקד של כל כך הרבה ציפיות מכל הכיוונים. חייו של יצחק מתחילים בברית מילה בגיל 8 ימים, וממשיכים לצידו של ישמעאל, אחיו למחצה מאמא שפחה. כשכל אותה עת מרחפת מעליו הבטחתו של אלוהים לאברהם, שממנו יצא גוי גדול. מלחיץ קצת, לא? זה לא שהיו פסיכולוגים שיצחק יכול היה לדבר איתם באותם ימים. אז ייתכן שהלחץ משפיע על יצחק, והוא מנסה לעמוד בציפיות ולעשות כל מה שאומרים לו. גם אם זה אומר שהוא צריך לעלות אחרי אבא שלו לפסגת המוריה, כי אביו מתכנן להעלותו לעולה. רק כדי להבהיר, זה לא שאברהם היה אבא רע או משהו כזה. פשוט אלוהים מחליט לנסות אותו ואת כוח האמונה שלו. לשמחת כולם, אלוהים מגלה שאברהם ממש רציני באמונתו, וברגע האחרון עוצר אותו מלשלוח יד אל הנער. שרה לא מוזכרת בסיפור העקדה, אבל יש שמעריכים שזה מה שהרג אותה. אחרי שציפתה כל השנים לילד משלה, היא מזדעזעת מהעובדה שאלוהים דורש להעלותו לעולה, ומהעובדה שאברהם מסכים בכלל לחשוב על זה. בכל מקרה, אחרי כל עניין העקדה, יצחק צריך לצפות באביו, קובר את אמו במערת המכפלה שבקריית ארבע, כשהוא יודע שאביו היה מוכן להקריב אותו, ושכנראה זה מה שהרג את אמו. קשה להיות יצחק. נדמה שהדרך היחידה שבה יצחק יכול לעמוד בציפיות, או לפחות לא לאכזב, היא פשוט לעשות מה שאומרים לו. אברהם ממשיך להיות הקובע בחיים של יצחק, והוא ממנה את ראש משק ביתו להביא ליצחק שידוך מחרן. ראש המשק מאתר בחרן את רבקה, ובהסכמתה ובהסכמת משפחתה, מביא אותה לכנען להתחתן עם יצחק. בהמשך, יצחק מגלה שגם היא הכרה, כמו שרה, וזקוק לברכתו של אלוהים כדי שתביא ילדים לעולם. לא סתם ילדים, תאומים, שובבים, שלא לומר מסובכים או מורכבים. בכלל, הדמיון בין הסיפור של אברהם לסיפור של יצחק הוא רב מאוד. שניהם חיו עם אישה הכרה, שניהם היו זקוקים לברכת אלוהים כדי להרות, לשניהם היו 2 ילדים ומערכת יחסים מורכבת עם בן מועדף. בימי חייו היה יצחק חופר בארות, אבל לא בארות חדשות. הוא היה פותח מחדש את בארותיו של אביו. שניהם נאלצו להתמודד עם רעב כבד בכנען ולחפש פתרונות לכל אנשיהם. גם אברהם וגם יצחק התיישבו בגרר והסתבכו עם אבימלך. שניהם באותו נושא. בעצם עד מותו של אביו, יצחק חי בצילו. אברהם הולך, יצחק מתיישב. אברהם מדבר עם אלוהים באופן ישיר, יצחק שומע ומתפלל. אברהם אקטיבי, יצחק פסיבי. בימיו האחרונים מתואר יצחק כחלש וככבד ראייה, עד שהוא אפילו לא מזהה את בניו שלו. אבל על כך כבר בסיפור הבא. קשה להיות הבן של. קשה להיות יצחק.